Au, au. Το πήρε μαζί του η ουροβέ. Λεμί έχει πέρα. Δεν θα τα πήρε. Λάμα έχει πέρα, κλά. Και η Ισραήλ μου λέει, θα είπα, σες. Χωρίς, σες ועוד אפס, צודקת. בילה. כן. אבא עם פסים, חולצה פסים במחולצה עם פסים. כן. ברוי, בעני, בירדן, בפרח, בעין, בסבא דודו. בחרק חמוד מאוד, ולא עושה כלום. אנחנו הולכים, הולכים כל הזמן לטיול הזה, ואז מושים פרפר גדול ענק בגודל ענק כזה, ואז אנחנו יושבים על הפרפר, ואז אני טובעה מטיולים. את מה? תגידי עוד פעם. אני ואני טיולים. זה אומר שאני לא רוצה כבר ללכת טיולים. הם ללכת הביתה כל היום. ולא להיות בגן. שפשפת. תשים פה אפס קטן ב... בשש. קודם כל תסביר לנו מה זה הציור הזה. הציור הזה זה לסבתא בילה. מה שרואים פה זה ככה. נתחיל בצד הזה. כאן זה בוקסוג ירדן. כאן זה אבא. אוי, רגע, ירדן. הבוקסוג כאן עושה בלגנים. וכאן זה אבא. כאן זה אמא. כאן זה אני. כאן זה שפילה, אני, ואלו רק סתם עומדים בפרח. לא, זאת לי. כאן יש שרפה מדביר, ששם זה אסור להיכנס. שם יש מפלצות, כל מיני רעים כאלו. התאמנו בים, לא מפספסת. מולי עשי אנרגיה ורעיונות, מבריקה והירוי והשקעות. השקעות. במדבר שולטת בהרמה, והסלט מלא אצלה. וואה, אני באה. באומנות ועיצוב. היא אלופה. את הנכדים, היא ממש מטריפה. מזמרת, רוקדת, לא נחה דקה. בשבילנו סבתא בילה את מלכה. אז סבתא בילה יקרה, אנחנו שולחים לך המון אהבה. נשיקות, חיבוקים, במלאת לך 60. נחגוג ביחד בעוד כמה חודשים.
להתראות. ביי. נשיקות. ביי. חיבוקים. חיבוקים. כמו שאמרנו, אהבה, לחיבות, חיבוקים. היי לילה, מזל טוב. אני מאחלת לך שתמשיכי להיות צעירה בנפשך ורוחך, ותמשיכי ליהנות מהחיים ולשחוט אותם עד תומם. בריאות כמובן, ונשיקות, ביי. אמא, מאוד קשה לעמוד מול המצלמה ולברך. אני אוהב אותך מאוד, איך שאת, כמו שאת. שתמשיכי להיות כזאת ומתגעגעים, אני מתגעגע. וזהו, אז מזל טוב. נשיקות, מואה, ביי. גל הגבל! גל הגבל! מתקי שלי! אבא!